שיטות גידול שפגיעתן פחותה ומדינות רבות כל כך אימצו אותן כתנאי מינימום, התקנות הללו לא יעברו את מבחן בגץ. נעבור אותה לאייל עם הפינה החברתית. שי היא בת 6 והיא עומדת ללכת לכיתה א' בתחילת שנת הלימודים הקרובה. נמצאת איתנו אורנה, אמא של שי. שלום אורנה. שלום. אורנה היא ממקימות בית חינוך אביב, התארגנות הורים להקמת בית ספר אנתרופוסופי ראשון בתל אביב. לפני שנדבר על היוזמה שלכן ועל הזרם האנתרופוסופי בכלל, בואי נצפה בקטע מאירוע ההשקה של בית חינוך אביב, אירוע שהתקיים לפני שבוע. אנחנו חלק מקבוצה גדולה שיושבת איתנו כאן לצידנו, שהם החליטו לקחת יוזמה לידיהם ולהתחיל להיפגש ביחד בערבים ולאט לאט להגדיר את עצמם כצוות הקמה להקמת בית ספר ולדרוף בתל אביב. ואני חושבת שאני גם מבין היוזמות המאוד אופטימיות שכל הזמן דחפתי ואמרתי, בית ספר חייב להיות בתל אביב. ואני יודעת שבהתחלה אפילו צחקו עליי ולא האמינו, ואמרתי, תראו שיהיה בית ספר בתל אביב. דבר ראשון שהרגשתי כשהגעתי לבית הספר, שזה בית. זאת התחושה הראשונה שהייתה לי, וזאת הייתה המשיכה הראשונה שלי. אני יכול לספר לכם שבאמת חינוך ולדורף הוא במהותו חינוך חברתי. כל הזמן אתה צריך לפגוש את הילדים במקום החדש שלהם ולשאול את עצמך מה הם באמת צריכים. והעמוד תווך השני הוא ההתבוננות. מתבוננים בילדים ומנסים להבין מה כל ילד, כל אינדיבידואל כזה שבא לפתחנו, שעדיין אולי עוד אין שם מרכז, ואפשר כבר לראות איזשהו פוטנציאל, מה הולך לצמוח, ואנחנו רוצים לאפשר לו, לעזור לו, להתגשם. אנחנו רוצים לא להכניס אותו לתוך תבניות, לא לכוון אותו באופן יותר מדי ברור, אלא באיזשהו אופן לפרוס, לתווך בפניו את העולם, ולהגיד לו באופן בלתי אמצעי, כן? להגיד לו, העולם זה מקום טוב. מה שאתה מבין מהר מאוד זה שחינוך ולדורף זה לא מקום שאתה בא ושם את הילדים שלך וזה איזשהו סוג של בייביסיטר איכותי לילדים, אלא זה משהו שאתה צריך גם כן להיות מעורב בו. גם מערכת החינוך הפורמלית הישראלית הכירה בזרם הזה ואימצה אותו לחיקה. והעובדה שיש בתי ספר של חינוך ולדורף שהם ממלכתיים, בתי ספר שיש בהם ממלכתיים שיש בתוכם מסלול של חינוך ולדורף, עיריית תל אביב כמו לא כמו רשויות אחרות לא חיבקה אותנו ברצון רב. אני חייבת גם להגיד שגם לא ממש הדפה אותנו, היא כרגע באיזה מעמד עדי שלנו, ואנחנו עוד נצטרך לעבור איתם את הדרך הזאת, ושהם יראו את הפנים שלנו, ושיראו את המעשה ואת מה שאנחנו מחוללים כאן, כדי שהם יוכלו לעשות את ההצטרפות הכל כך מצופה, כמו שרשויות אחרות עשו, והאמת היא שמרבית בתי הספר היום של חינוך ולדורף קמים בשיתוף פעולה מלא של הרשות המקומית, ובהובלה ובתמיכה מלאה של הרשויות המקומיות. אורנה, מהי המוטיבציה שמביאה בכלל הורים להקים בית ספר? אני חושבת שהמוטיבציה של הורים היום היא קודם כל נובעת מתוך תחושת האחריות שלהם כלפי החינוך של הילדים שלהם. אנחנו כבר לא בעידן שבו ההורים מפקידים את הילדים בידי מערכת ציבורית, תהיה אשר תהיה, מערכת החינוך, לאחר מכן הצבא. אנחנו כבר הורים שיש להם עין ביקורתית יותר, שבוחנים יותר, שעוקבים אחרי מה המערכת החינוכית מספקת לנו, ויש לנו מה לומר ביחס לעניין הזה. המוטיבציה שלנו לבחירה של החינוך של שי קשורה בעובדה שאנחנו עשינו בחירה מושכלת בזרם החינוך ולדורף, שהוא זרם שנותן מערכת ערכית ושיטה שאנחנו נחשפנו אליה ומצאנו אותה כראויה. כן, אבל
נשאלת השאלה בעצם, האם זו תפקידה של המערכת הציבורית? האם כל קבוצת הורים שתתארגן ביחד, תכפה על המערכת הציבורית להכיל אותה בתוכה? שאלה טובה. אנחנו מדברים על זרם חינוכי שהתחיל לפעול בארץ לפני 23 שנים, והוכר על ידי המערכת החינוכית כמעט לפני 10 שנים. זאת אומרת, משרד החינוך הישראלי הכיר בזרם החינוך הזה, ואימץ את הזרם הזה לתוך המערכת, כמו שהוא עשה לגבי החינוך הדמוקרטי, בדיוק אותו דבר. ואכן גם יש בתי ספר אנתרופוסופיים מזרם ולדורף שהם ממלכתיים. זאת אומרת, הקושי הוא למרות שהמערכת הזאת היא מוכרת על ידי משרד החינוך. הזרם החינוכי הזה הוא זרם מוכר, ובמובן הזה זאת לא איזושהי קפריזה של איזושהי קבוצת הורים שהמציאה לעצמה איזושהי תפיסה, או קנתה איזושהי תסיסה מאיזשהו עולם, זה בעצם זרם שעבר את הבקרה של משרד החינוך, נבחן על ידי המערכת ונמצא כראוי ואפילו כמשהו שהמערכת מברכת על קיומו. אני מבין. הזכרת את מערכת החינוך הדמוקרטית, ובאמת לפני מספר דקות שוחחנו עם יעל ביבר, מי שהקימה בית ספר דמוקרטי לפני 5 שנים בתל אביב. בואי נראה מה היא אמרה לנו על תמהיל המשפחות בבית הספר, ועל הצעת הפתרון שלה למערכת חינוך שהיא פלורליסטית ושוויונית. בואי נראה. בית ספר קהילה היום, הרוב הגדול של האוכלוסייה הוא מעמד בינוני גבוה. אין כמעט ייצוג לתושבים משכונות דרומיות. מאוד לא מרובד מבחינה סוציו-אקונומית. אני חושבת שהדרך היחידה מצד אחד לפלורליזם חינוכי, ומצד שני למנוע את התהליך של הפרטה של החינוך, שהוא מאוד מטריד בעיניי, ולהגיד, לכל ילד יש סל של עלות שהמדינה משתתפת בו, אם דרך המשרד ואם דרך הרשות המקומית. ולהורים יש את הזכות לבחור את הדרך החינוכית, וזה יכול להיות חרדי, וזה יכול להיות לאומי, לאומני, וזה יכול להיות דמוקרטי ואנתרופוסופי ועוד ועוד. ולהגיד, אנחנו מצד אחד נותנים להורים או למשפחה את האפשרות לבחור, ומצד שני אנחנו בתפיסה שוויונית שאומרת יש סכום שווה. אז אורנה, איך אתם מתכוונים להתמודד עם האתגר הזה באמת של חינוך שוויוני שיהיה נגיש לכולם? קודם כל אנחנו מתכוונים להתמודד עם האתגר הזה, זה חלק מהחזון המשותף, מהתפתחות הקהילה, ואנחנו לא מזיזים את האתגר הזה הצידה. אנחנו נעשה את זה בכל מיני שיטות ובכל מיני מודלים. מה שחשוב בעצם כרגע לומר זה שהפתרון הוא פתרון מהכיוון שיעל ביבר הצביע עליו. פלורליזם חינוכי איננו בהכרח הפרטה. נהפוך הוא. הפלורליזם החינוכי צריך בעצם לקבל את המצע בתוך המערכת החינוכית הציבורית, ולא להיות, לחיות כאילו בתנאים של עולם של הפרטה. הסכנה הגדולה ביותר של המערכת הציבורית היא ההפרטה, לא הפלורליזם. זאת אומרת, בטווח הארוך, הפתרון הוא פשוט שזה לא יהיה חינוך פרטי, אלא חלק מהחינוך הנתמך על ידי המדינה. זה יהפוך להיות חינוך ממלכתי, ולא חינוך בית ספר שהוא מוכר ואינו רשמי, שזה בעצם המודל לקיומם של בתי ספר פרטיים. נכון להיום. טוב, אורנה, תודה רבה. אנחנו מבטיחים להמשיך ולעקוב אחרי הקמת בית חינוך אביב, ושיהיה לכם בהצלחה עם האתגרים שלפניכם. תודה רבה.